אופה, רציתי להגיד עם זקן, אבל... בכמה שנים טעינו? תגיד בכמה אתה רוצה, זה הכי מעניין. טוב לי איפה שאני. איפה אתה? אני בן 52. צעיר. כן. עם מי יש לנו את הכבוד? שמי אייל. אייל? אייל. אני מושבניק טרי יחסית. טרי? טרי, טרי. אני מבאר טוביה, אחרי שפרשתי מהמרכז. איפה מהמרכז? התחלתי בכפר שמריהו, רמת השרון, הרצליה. ולמה נעשה המעבר הזה? אשתי בת המושב, ויש לנו שתי ילדות קטנות, יש לי עוד שתיים גדולות. אמרנו, ננסה... אתם בסיבוב שני? זה כיף, זה שתיים קטנות, שתיים גדולות. כן. כן. שבשל, הוא צריך לבשל תוך כדי... ומה אתה במקצועך? אני במקצועי יזם. אני יזם די מגוון. אני, המיזם העכשווי שלי הוא בתחום הקנאביס הרפואי. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל. כן.